לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הסיבה שבגללה אנשים משקרים את עצמם. מי שיסתכל יראה, כל בני האדם בעולם משקרים את עצמם. כל אחד משקר את עצמו לפחות בדבר אחד. כל בני האדם בעולם תמיד משקרים במשהו, ובן אדם תמיד משקר את עצמו לפחות בדבר אחד. ומה הדבר הבסיסי ביותר שכולם משקרים את עצמם? לגבי הרגש האמיתי שלהם. מה זאת אומרת? מי שיתבונן יראה שהפחד הגדול ביותר, הפחד הכי גדול בעולם של כל בני האדם בעולם, זה הפחד להרגיש רע. הסיבה שאנשים מפחדים למות זה לא בגלל המוות, זה בגלל שהם מפחדים שהמוות יגרום להם להרגיש רע. הסיבה שאנשים מפחדים להיות חולים זה לא בגלל להיות חולים, זה בגלל שהם מפחדים להרגיש רע. הסיבה שבן אדם מפחד שפטרו אותו זה לא בגלל שפטרו אותו, זה בגלל שהוא מפחד להרגיש רע. כל הפחדים שבעולם מתנקזים בסופו של דבר על הפחד הבסיסי ביותר של האדם מפני להרגיש רע. ובן אדם משקר בגלל שהוא מפחד. זאת אומרת, כל האנשים בעולם משקרים את עצמם לגבי דבר בסיסי מאוד פשוט, לגבי זה שהם לא באמת מאושרים. מה זאת אומרת? העניין הוא פשוט. מי שיסתכל על האמת בעיניים, יסתכל על המציאות באמת וישיר מבט למציאות, הוא יראה שמצד האמת אין שום דבר בעולם שאפשר לשמוח בו באמת. למה? כי כל הדברים בעולם יש בהם חיסרון. כל דבר ודבר בעולם יש בו חיסרון. ולא משנה מה ייתנו לבן אדם, הוא תמיד ירצה להרגיש יותר טוב. ככה זה עובד. למה זה עובד? ככה זה שאלה אחרת. אבל בפועל, כל בן אדם ובן אדם יכול להתבונן על תוך עצמו ולראות שלא משנה מה שיתנו לו, הוא תמיד ירצה להרגיש יותר טוב. וזה בעצם אומר, ואם בן אדם מסתכל על זה בעין אמיתית, הוא אמור להיכנס בעיקרון לדיכאון הכי גדול של החיים שלו. למה לדיכאון? כי כל מה שהוא לא יעשה, הוא תמיד ימשיך לסבול, הוא תמיד ימשיך לרצות להרגיש יותר טוב, וזה בור ללא תחתית. זה כמו בן אדם שאומרים לו, לך תמלא דליים של מים, ובדלי של המים יש חור. עד שהוא הולך ממלא את המים, ואז הוא בא למקום השני, עד שהוא כבר מגיע למקום השני, כבר באמצע הדרך כבר המים נגמרו, עכשיו אומרים לו, טוב, תחזור תמלא עוד פעם, תחזור תמלא עוד פעם. אבל בדלי יש חור, ויש חור בדלי כפי שנאמר. הרעיון הוא שהדבר הזה, זה סבל, לא יתואר, כי אדם חוזר על עצמו במעגלים, הוא מנסה להיות מאושר, מאושר לחלקיק שנייה, גם לא בשלמות, ואז מפסיק. ואז הוא הולך ומשיג רצון אחר, חושב שאם הוא ישיג את זה לא טוב, ואחר כך זאת פעם מפסיק. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ולדבר הזה אין סוף. אדם כמו משוגע עובד ועובד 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 ללא סוף. ואנשים פשוט מפחדים להודות על האמת שהם אומללים. בן אדם מפחד להגיד שהוא אומלל, ולמה? כי בן אדם אומר, חושב לעצמו, אם אני אגיד את האמת שרע לי, זה יהיה מצב מאוד חמור, כי הפחד הגדול ביותר של אנשים זה להרגיש רע. והסיבה שאנשים משקרים ואנשים לא מחפשים, והסיבה שאנשים מפחדים להגיד את האמת, היא משום שאנשים מפחדים שהאמת תגרום להם להרגיש רע. בן אדם אומר, אם אני אתחיל להגיד את האמת, אני ארגיש רע לגמרי. למה? כי אני אגיד שאני, כי האמת היא שאני לא מוכשר, והאמת היא שאני לא הכי מוצלח, והאמת היא שיש לי חסרונות, והאמת היא שאני לא אוהבים אותי, והאמת היא שאני לא אוהב את עצמי, והאמת היא הרבה אמיתות. ובן אדם מאוד מפחד להתחיל להגיד לעצמו את האמת, על עצמו ועל החיים. למה? כי אם הוא התחיל להגיד את האמת, הוא יגלה שהוא אפילו לא מבין למה הוא חי. כי אם בן אדם באמת יגיד לעצמו את האמת, אז למה בכלל אתה חי? מה הסיבה? ובעצם הפחד הגדול ביותר של בני אדם בעולם זה הפחד מלהרגיש רע, והפחד הזה של אנשים מלהרגיש רע הוא גורם לאנשים ללחוץ בשקר, שאנשים משקרים את עצמם ומשחקים אותה, כן, חשיבה חיובית ואני אופטימי ואני שמח וחצי הכוס המלאה וחצי הכוס הריקה וכל מיני סיסמות כאלה ואחרות, אבל אף פעם עם כל הטריקים שבעולם, עם כל הפסיכולוגים, עם כל החוכמולוגים, עם כל האנשים למיניהם, אף אחד אף פעם לא מצליח להביא את האדם למצב שבו הוא ירגיש כל כך טוב עד כדי כך שהוא לא ירצה להרגיש יותר טוב. זאת אומרת, כי כל השיטות בעולם, כולל כל השיטות בעולם, יש להם חיסרון בסיסי מאוד פשוט. החיסרון הוא שאתה תמיד תמשיך לרצות להרגיש יותר טוב, וזה החיסרון שיש אותו לכל הדברים שבעולם. לא משנה מה תעשה, אתה תמיד תרצה להרגיש יותר טוב. ואנשים מפחדים פחד מוות להודות על האמת הזאת, כי אז הם מפחדים שהם יתייאשו וישתגעו מלחץ ולא יודע מה. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד זה שבן אדם שרוצה להיות מאושר באמת ושרוצה להגיע למצב שבו
הוא יפסיק לרצות להרגיש יותר טוב, הוא צריך ללכת על האמת עד הסוף. ואם, ואני אלך קודם כל על הצד ההפוך, אם בא לך לחיות בשקר, אתה אומר, עזוב, אני מפחד להרגיש רע, אני לא רוצה להגיד את האמת שרע לי, אני רוצה להגיד את, אני רוצה לשקר את עצמי, להגיד שטוב לי. אני אומר, בסדר גמור, איך שאומרים, you are welcome, אבל תשקר עד הסוף, כי אם אתה טוען שהאמת לא חשובה לך, זאת אומרת, אם רע לך, ואתה אומר, אם אני אגיד את האמת שרע לי ושאני לא מוצלח ושלא אוהבים אותי ושאני לא אוהב את עצמי ושאני לא מעריך את עצמי, אתה אומר, אני לא רוצה להגיד את זה. למרות שזה אמת, למה? כי זה יגרום לי להרגיש רע. זאת אומרת שמבחינתך הטוב יותר חשוב מהאמת. עכשיו, זה בסדר גמור, לא נגדך. מה חשוב לך יותר בחיים? להרגיש טוב? אין בעיה, תרגיש טוב, אבל מעכשיו שלא יעניין אותך יותר מהאמת. זאת אומרת, כל מה שקורה לך בעולם, תשקר עד הסוף. למה? נגיד שיש לך חצי כוס מלאה, חצי כוס ריקה, למה אתה צריך לשקר ולהגיד שחצי כוס, להסתכל על חצי הכוס המלאה? מעכשיו, גם אם כל הכוס ריקה, תשקר ותגיד שהיא כולה מלאה. למה להסתכל רק על החצי המלא? תשקר, תגיד, אני לא אכפת לי שיש חצי כוס ריקה, אני משקר ואומר שגם חצי הכוס זאת גם היא מלאה. תשקר עד הסוף, כי אמרת שלא אכפת לך מה אתה מרגיש. במציאות שלנו יש חצי כוס מלאה וחצי כוס ריקה. אם אתה אומר את האמת, אתה צריך להגיד חצי כוס מלאה, חצי כוס ריקה, ולא להתכחש לחצי הכוס הריקה, כי יש חצי כוס ריקה. אל תתכחש אליה. אתה אומר, לא, אבל אם אני אסתכל גם על חצי הכוס הריקה, אני לא ארגיש מספיק טוב. כשאני מסתכל רק על המלא, אני מרגיש יותר טוב. אני אומר, בסדר גמור, אם לא אכפת לך מה קורה במציאות, עוד יותר טוב. אז מעכשיו, גם אם כל הכוס תהיה ריקה, תגיד שהיא מלאה. אבל בן אדם אומר, לא, אבל מה עם האמת? מה עם האמת? מה עם האמת? אז אני אומר, אתה רוצה ללכת על האמת? תלך על האמת עד הסוף. ללכת עד הסוף פירושו, אל תפחד להסתכל על חצי הכוס הריקה ולהגיד שהיא ריקה, וגם אל תפחד להסתכל על חצי הכוס המלאה ולהבין שמצד האמת היא לא השלמות שאותה אתה מחפש, כי שום חצי כוס לא תצליח להביא אותך לשלמות, כי אם הכוס היא תמיד חצי ריקה ותמיד חצי מלאה, אז אף פעם לא תהיה בשלמות. בן אדם, כל מה שהוא מייחל לו זה פעם אחת לחוות שכל הכוס מלאה. פעם אחת לחוות את השלמות, שתהיה כולה ריקה או שתהיה כולה מלאה, רק שיהיה שלם, שיהיה שקט, שיהיה משהו יציב, שלא יהיה פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה. גם בן אדם שיהיה בדיכאון, אם כל הזמן יהיה בדיכאון, גם יהיה לו בסדר, הוא יתרגל לזה וזהו. הצרה היא שעד שהוא בדיכאון הוא יוצא ממנו, ואז שהוא יוצא ממנו, אז אם הוא לא מצליח לשמור על המצב רוח הטוב, אז הוא עוד פעם נכנס לדיכאון. הצרה היא זה מהזיגזוגים הרגשיים של האדם בתוכו. ובעצם מה שאני בא לומר, אני בא לומר שבן אדם לא צריך לפחד ולא צריך לשקר את עצמו, ואם הוא רוצה לשקר את עצמו, שישקר את עצמו עד הסוף. אבל אם הוא לא רוצה לשקר את עצמו, אז שלא ישקר את עצמו עד הסוף, ושיודע על האמת שלא טוב לו. ומי שילך על האמת עד הסוף, עד הסוף הסופי, בסופו של דבר הוא יבין שזה לא משנה אם זה טוב או רע, ואז הוא במילא יחווה את האחדות האמיתית. זאת אומרת, אם בן אדם יתחיל להגיד לעצמו את האמת תמיד, האם החצי הכוס הזאת מלאה? כן. האם חצי הכוס הזאת ריקה? כן. אל תסתכל רק על החצי המלא, תסתכל גם על החצי הריק. האם טוב לך שהחצי כוס מלאה? ככה ככה. למה ככה ככה? כי חצי הכוס השנייה ריקה. האם אתה שמח שחצי הכוס ריקה? לא, לא שמח שהיא ריקה. אבל עכשיו תשאל את עצמך, האם זה באמת משנה אם היא ריקה או מלאה? אם בן אדם לא יפחד לשאול את השאלה האמיתית, האם זה באמת משנה? מה האמת? האם זה באמת משנה? האם זה באמת שניים? האם באמת יש הבדל בין מלאה לריקה? אם בן אדם יעשה את זה במחשבה צלולה, הוא בסופו של דבר יראה בעיניו את ההתגלות של האחדות שיש בכל דבר. הוא יבין שמצד האמת, גם חצי הכוס המלאה טובה וגם חצי הכוס הריקה טובה, ואז הוא יחווה את השלמות. והמסר בשורה התחתונה, אל תפחד להרגיש רע. האמת היא הערך העליון ביותר. ואם לא בא לך להגיד את האמת, ובא לך, אתה אומר, לא, אבל להרגיש טוב זה יותר טוב, אין בעיה, אז תשכח את המילה האמת, ומעכשיו תשקר בכל דבר, וגם שחצי הכוס תהיה ריקה לגמרי, תגיד שהיא מלאה. אבל אם כן חשוב לך האמת, אז תלך על האמת עד הסוף, רק אל תזגזג, אל תגיד פעם חשוב לי להרגיש טוב, פעם חשוב לי להגיד את האמת. תבחר צד. ואם תלך בצד כלשהו עד הסוף, בשניהם בסופו של דבר תגיע לאותו נקודה של השלמות המוחלטת, ושיהיה לכולם המשך יום של שלמות אמיתית ומלאה.